בלי ראש, כנראה שהוא ברח לכיוון הגדר. הוא ברח והם הלכו אחריו, הורידו לו את הראש. נכנסנו לבית, הם ישבו ואוכלו בזמן שהם התפללו, הוציאו עין אחד לאבא, האבא כפות, האבא ואמא כפותים מאחורה, מולם שתי ילדים שיושבים, האבא עם עין אחת בחוץ, האמא שד אחד הם הורידו, ילד בן 7, הורידו לו כמה אצבעות, הילדה, הכף רגל, הורידו לה, הם פתחו שולחן באמצע והם אוכלו. אתה מבין מה זה? זה פשוט לא יאומן, לא יאומן מה קורה. 2 דקות אחר כך, אישה בהיריון, פתחו לה את הבטן, פשוט פתחו לה, והתינוק עדיין בפנים עם סכין. לוקחים את זה, ואחרי זה יהיו לה מאחור. ילדים 10 ו10, ידיים מאחורה, אפילו לא ירועים, שרפו אותם בחיים. עשו מהם פייל, עשו מהם ערימה, 2 ערימות.